רבותיי היקרים, בפרשה, בתחילת הפרשה, התורה מדברת על איסור נדרים, כמה צריך להיזהר. אדם שנודר נדר חייב לקיים את מה שהוא מדבר. והתורה מספרת על אישה שהיא נדרה שהיא לא תשתה יין, לא תתקרב ליין, וזה הנדר שהיא קיבלה על עצמה. בעלה ששמע את זה, הפר לה על המקום, בשקט. היא לא ידעה את זה. היא לא שמה לב, בלי כוונה שתתה יין. נו, היא עברה עבירה או לא עברה עבירה? לכאורה. היא לא עברה עבירה, אם בעלה הפר לה, אז מה הבעיה? אבל בפסוק, פרק ל' פסוק ו', כתוב, ואדוני יסלח לה, והשם יסלח לה. השאלה היא, על מה צריך סליחה? אז תראו את הרשי. רשי אומר, במה הכתוב מדבר באישה שנדרה בנזיר, ושמע בעלה או אביה והפר לה, והיא לא ידעה, ועוברת על נדרה ושותה יין ומטמאה למתים. זוהי שצריכה סליחה. ואף על פי שהוא מופר. ואם המופרים צריכים סליחה, קל וחומר לשאינן מופרים. אז רשי מביא, מדובר שבעלה הפר לה את הנדר, או אבא שלה הפר לה את הנדר, נו, אז מה הבעיה בעצם? הרי אין שום נדר. התשובה היא, בעלה יודע שהוא הפר לה את הנדר, אבל היא לא יודעת את זה שזה מופר לה, היא עברה על הנדר. כתוב שרבי עקיבא הגיע לפסוק הזה, הוא היה מתחיל לבכות. אם המופרים ככה, שמסלח לה, שאינם מופרים, כל שכן. אז רב שלוש בדרון שואל שאלה, תגידי, למה דווקא רבי עקיבא הוא בוכה? למה שאני קורא את הפסוק, אני לא בוכה? לא בוכה. לא בוכה, זאת אומרת, הכל בסדר, הכל מובן פה. לכאורה מבחינתי, בכלל לא צריכה הפרה, אבל בתורה כתוב, והשם יסלח לה. יש פה משהו לא נקי. רבותיי, אומר רב שלוש בדרון, פה רואים יסוד גדול. יראת שמיים. זה תלוי כל אחד ואחד הבן אדם עצמו. אתה יכול לקרוא את הפסוק הזה ולהגיד, בסדר, אז בוא נגיד שהיא עברה על הנדר מה שהיא חשבה, אבל אבא שלה הפר לה, מה אתה בלחץ? הכל טוב. אבל בתורה כתוב, השם יסלח לה. רבי עקיבא, ברגע שלו, ביראת שמיים שלו, כשהוא הגיע לפסוק הזה, הוא בכה. פה רואים יסוד גדול, שכל אחד ואחד יש לו דרגה ביראת שמיים. כל אחד ואחד לפי הדרגה שלו. מסופר על הגאון מבין הפעם אחת, הוא נגע בקליפה של תפוס בשבת. עכשיו הוא לא טלטל אותה, הוא נגע בזה, זה מוקצה. הוא התעלף על המקום, העירו אותו, התעלף עוד הפעם. עד שהעירו אותו ואשתו אכלה את הקליפה הזאת, היא אמרה, בעלי היקר, מה אתה רוצה? זה אוכל, זה לא מוקצה בכלל. אז רק אז הוא נרגע, אם זה אוכל, אז לא נגעתי במוקצה. מי שמאיתנו שנוגע במוקצה, אגב, דרך אגב, נגיעה במוקצה בלי טלטול מוקצה, יכול להיות שזה מודר. ככה זה חורני. אבל שוב, אני עכשיו לא מורה שום הלכה. אני רק אומר, זה דרגות. כל אחד ברמה שלו, בדרגה שלו. היה סיפור עם, בישיבה במנצ'סטר, רב סגל. ככה בשעה 10:30 הוא עובר ככה בין התלמידים בכולל בוקר, בסדר א', פתאום הוא רואה תלמיד אחד, הוא מסתכל עליו. אמר לו, מה? בוא הנה, אתה יש לך לב חזק. ככה הוא אומר לו. מה, אתה פה? יש לך לב חזק? אז התלמיד הזה אומר לו, התלמיד הזה אומר, ישר כוח, ישר כוח, כבוד הרב. כן, ממשיך ללמוד. באמצע הלימוד הוא מתחיל לחשוב, מה ראש הישיבה התכוון להגיד לי שיש לי לב חזק? מה הוא בא להגיד לי בזה? הלך לראש הישיבה, כבוד הרב, מה התכוונת שיש לי לב חזק? אז הוא אמר לו, תקשיב טוב, היום בשעה 8:30, לאחר זמן קריאת שמע, עליתי לפנימיה וראיתי שאתה יושן. אני הייתי בטוח שברגע שאתה קם ואתה רואה שזה אחר זמן קריאת שמע, אתה מתעלף ומזמינים פה אמבולנסים וזקה והצולה וכל למיניהם שעוזרים בהצלה. למה? כי ברור בטוח שאתה תתעלף, מה, לקום אחר קריאת שמע? ואני מחכה לשמוע את האמבולנסים ולא שמעתי, פתאום אני יורד לסדר א', אני רואה אותך יושב ולומד. אמרתי, בוא נתה, יש לך לב חזק, איך לא קיבלת התקפת לב? זה היה הסיפור. אז הרב ממנצ'סטר, הרב סגל ממנצ'סטר, אצלו זה פחד פחדים, האחרת הקריאת שמה ולא קיבלת התקפת לב? איך זה יכול להיות? התשובה היא, זה הרמה שלהם, זה היראת שמיים שהייתה להם. למה אני מספר לכם את זה? כי בעצם כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את היראת שמיים, את ההשקעה איך שהוא השקיע בעצמו ברמה שלו. עכשיו, אני לא מצפה ממך שתהיה הרב קנבסק, תהיה הרב עובדיה, למה? כל אחד לפי הרמה שלו. אבל מה שכן יצפו ממך בשמיים, שתהיה מה שאתה. תשקיע בעצמך, תגדל את עצמך, מה שאתה יכול יותר. תורה, תפילה, יראת שמיים. ככל שתשקיע יותר, אולי גם אתה תזכה
שתגיע לפסוק הזה, שאבא שלה הפר לה, והיא לא שמעה את זה, אולי גם אתה תבכה. רבי עקיבא בכה, רבי עקיבא היה בדרגה גבוהה מאוד, ביראת שמיים. אבל כל אחד בדרגה שלו. פעם אני זוכר, הרב גלזר, שמעתי את הרב גלזר שהוא אומר, כתוב שבברכת המזון שלא יהיה סכין על השולחן. מה קרה? היה איזה אחד שהיה לו סכין, ומרוב שהוא התאבל על ירושלים, הוא דקר את עצמו. אז אמר, תגיד לי, היום בקושי מכוונים מברכת המזון, אתה אומר לי שאני אדקור את עצמי, על מה אתה מדבר בכלל? הוא אמר, נכון, נכון, אבל רוצים להראות לך עד היכן אפשר להגיע. אדם שהתאבל על ירושלים, אדם שהתחזק בעניין הזה של אין בית המקדש, מה היה, מה לא היה, מה הפסדנו, הוא יגיע למצב הזה. שהוא יגיע לברכת בוני ירושלים, הוא ידקור את עצמו עם סכין. כאילו, איפה ירושלים? מה הולך פה? אבל תראו עד איפה אפשר להגיע. זהו, זה מה שרציתי לומר לכם היום. יהי רצון שנזכה כולנו בתורה ויראת שמיים, ונתחזק כולנו. כל חיזוק, כל תפילה, כל תורה, כל מוסר, כל דבר זה מגדל את עצמנו בסייעתא דשמיא. שבת שלום ומבורך, בשורות טובות, והרבה הצלחה.